שלום לכולם, פרק נוסף של CTO Corner, וכמו תמיד איתי לאחרונה, ליאור, מה העניינים ליאור? בסדר גמור, מה קורה? אז לפני שנצלול ענייני נימבוס וגוגל קלאוד, חזרת לא מזמן מחול, התאוששת או שעדיין לא? אני עוד בג'טלג, אבל מתאושש. יופי, אז תודה ככה שגם התפנית להיות איתנו, ואיתנו נמצאים החברים הטובים מגוגל קלאוד, ניר ואסף, נשמח שתציגו את עצמכם, שיכירו אתכם גם כולם. סף. אהלן, אז שלום אריה, שלום ליאור, תודה שאתם מארחים אותנו פה היום. אז אני אסף לב מגוגל ישראל, מנהל את ה-Custom Engineers, את הפריסלים, עבור המגזר הציבורי. זה אני. מגניב, ואני ניר עוז, אני חלק מהצוות של אסף, Customer Engineer פה בגוגל קלאוד, אחראי על המגזר הציבורי. שכולל בתוכו את כל מה שאתם מכירים בגזר הציבורי, אם זה הממשלה וכל החבר'ה הביטחוניים, וכיף לנו ומגניב לנו, ואנחנו מאוד שמחים שבאנו לבקר ולשוחח איתכם. מעולה. אז יאללה, ליאור, הבמה שלך. אז אריאל הזכיר את מכרז נימבוס, ונימבוס פותח עכשיו את הענן לכל המגזר הציבורי ומשרדי הממשלה, ורצינו לשאול, אסף, איך אתם רואים את אתגרי הבטחת המידע העיקריים דווקא במגזר הזה? מעולה, תודה ליאור, שאלה מצוינת. אז באמת, אם מסתכלים על נימבוס, זאת אחת המטרות המרכזיות, איך מורידים כמה שיותר את המחסום העיקרי, שזה מחסום הבטחת המידע. ולשם כך בעצם הממשלה הוציאה את מכרז נימבוס, שבעצם כדי לפתור את מה שנקרא משילות המידע. הזוכים של נימבוס, שביניהם אנחנו, גוגל קלאוד, אנחנו מקימים את הריג'ן הישראלי, מקימים פה בעצם את הנוכחות של גוגל קלאוד על אדמת ישראל, ועד סוף השנה למעשה יהיה לנו פה ריג'ן בישראל, מה שיפתור את המחסום הגדול הזה שהם יוכלו להקים שירותים, לצרוך שירותים של ענן גוגל מתוך הריג'ן הישראלי. בנוסף חשוב לתת כמה דגשים של מה עוד גוגל עושה כדי להוריד את החסמים, או מה שנקרא לתת ביטחון למנהלי הבטחת המידע להשתמש בגוגל. אז מאחר והגופים במגזר הציבורי הם המותקפים ביותר בעולם, כן? כי ההתקפות הן goes without saying על ממשלות ברמה מאוד מאוד גבוהה. אחד מהדברים שמאוד מאוד חשוב למשרדים זה איך עובדים בהרבה מאוד מהמקרים בצורה שהיא פנימית בלבד, זאת אומרת איך הם עכשיו ממשיכים לעבוד בטננסי משלהם, באזור משלהם, בין המשרד לבין הרשת העננית. אז בגוגל כמובן שאנחנו מאפשרים את זה על ידי CVUD, בין הדאטה סנטרים של הלקוח לריג'ן, לדאטה סנטר שבישראל כמובן. אבל בנוסף, מה שגוגל עוד עושה שמאוד מייחד אותה, זה בעצם שגוגל עצמה פורסת גם את קווי התקשורת, פורסת ממש את הקבלים התת ימיים, בין כל הריג'נים שלה בעולם. זאת אומרת, כשאנחנו אומרים שאנחנו נמצאים ברשת הסגורה של גוגל, אנחנו נמצאים ברשת הסגורה של גוגל מקצה לקצה, כי בעצם גוגל גם סוללת את אותם קווים וגם מנהלת אותם, מה שנותן גם שליטה בביצועים, שליטה בהבטחת המידע וכו' וכו'. אז זה ככה עוד איזשהו משהו שמאוד מאוד חשוב, וגם גוגל לא אנוכית, אנחנו בעצם את כל התקפות שאנחנו סופגים היום, למשל בג'ימייל ובגוגל סרץ' וכו' וכו', אותם יכולות, אם יש נגיד משרד שרוצה לחשוף משהו כלפי חוץ, אז גם הוא מקבל out of the box את אותו סט הגנות, את אותם סט הגנות מפני denial of service וכדומה, על ידי אותם מאות אלפי שרתים שנמצאים שם, מה שאנחנו קוראים לו גוגל פרונט-אנד. אז למעשה אותם לקוחות שכן כבר רוצים לחשוף משהו החוצה, הם יכולים להוריד חששות, כי בעצם הרבה מאוד מסוגי התקפות של denial of service שאנחנו מקבלים ברמה שוטפת על השירותי SaaS שלנו, אז בעצם גם משתמשי הענן שלנו
מקבלים. אני מקווה שזה ככה עושה סדר ועונה על השאלה. כן, מעולה. אז אחרי שככה נגענו ונגעת אסף באתגרים, איך גוגל עוזרת וגם משתפת עם אחרים את הידע ואת הניסיון שלה, זה באמת מאוד חשוב. שאלה לך, ניר, מדברים המון על התפיסות, התפיסות הקיימות, נקרא לזה המסורתיות, בנוגע לזירו טראסט ורמוט אקסס, והייתי שמח להבין ולדעת איך גוגל רואה את זה, תומכת בהם ומסייעת לארגונים בנקודות האלה. מגניב, זו שאלה מצוינת והיא מאוד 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 רלוונטית למגזר הציבורי, שהוא בעיקרו מסורתי, אבל אני אנסה לחלק את התשובה שלי לשתי חלקים. החלק ההבטחתי בצד של החומרה, והחלק האפליקטיבי. בצד של החומרה, אז לא הרבה יודעים, אבל גוגל מייצרת לעצמה את החומרה. מייצרת את השרתים, מייצרת את הסטורג', מייצרת הכל. חוץ מזה שהיא מייצרת את החומרה, היא גם מוסיפה שבב, שקוראים לו טייטן, שהוא יושב על החומרה עצמה, ובעצם מבצע עוד שכבה של הגנה, עוד שכבה של ולידציה, לעולמות של החומרה והתוכנה, ובעצם נותן עוד שכבה של מקום. למה הזכרתי את זה בעצם, שאנחנו מייצרים את החומרה לעצמנו? זה כי שרשרת ההספקה היא באחריותנו. אנחנו מייצרים את החומרה, אנחנו, כמו שאסף ציין, סוללים את התשתית עצמה, בעצם את כל התקשורת, ואנחנו גם בעצם אחראים על התשתית עצמה וגם על האפליקציה שרצה על התשתית עצמה. תחשבו, אם אני אשווה את זה למקומות אחרים, הצורך של גוגל בעצם לבנות את התשתית שלה בעצמה הוא מאוד מאוד גדול, גם ברמת הכמויות וגם במה שאנחנו רואים. אז זה בצד ההבטחתי. בצד האפליקטיבי, אם אני אסתכל על הקונספט של Zero Trust, שאגב, קונספט של Zero Trust נולד בתוך גוגל. גוגל בעצם המציא את הקונספט הזה כבר בעשר שנים האחרונות, ואנחנו השתמשנו בזה בשביל היוזרים שלנו, שבעצם ניגשים לכל מיני אפליקציות מרחוק, וגם מתוך הארגון, זה לא משנה. וסתם בתור אנקדוטה, אם תשאל 10 אנשים מה זה Zero Trust, אז יענו לך 11 תשובות, וזה ממש ככה. אבל זה באמת נולד פה, ואנחנו יצרנו מוצר שהוא היה פנימי בהתחלה וקראו לו Beyond Core, והמוצר הזה הוא מעין Identity Aware Proxy. מה זה אומר? זה אומר שאני, בתור ניר, ניגש לאפליקציה עננית או אפליקציה ארגונית, עובר סט של וריפיקציות של מאיפה אני ומה המחשב שלי, איזה מחשב יש לי, ובאיזה אזור אני נמצא, וכמה פקטורים של אותנטיקציה עשיתי, והמון המון פקטורים, ובעצם כל סשן שלי שאני מייצר מול האפליקציה או מול השירות הענני הזה, עובר את הווריפיקציה של ה-Zero Trust הזה, וזה באמת היה מוצר של פנימי של גוגל, ויצאנו איתו החוצה לפני כמה שנים בתור Beyond Corp Enterprise, והלקוחות שלנו יכולים להשתמש בזה. הרעיון פה הוא להביא תחליף ל-VPN המסורתי. למה להביא תחליף ל-VPN הסורתי? כי VPN מצריך להתקין אייג'נט, ולא לכל היוזרים שלי, ולא כולם יוזרים שלי, לפעמים באים אנשים מבחוץ ורוצים להתחבר. כל הדבר הזה מייצר המון המון סיבוכיות, ו-Beyond Core, כלומר, Identity Aware Proxy של גוגל, בא לתת מענה לדבר הזה בצורה מאוד מאוד חלקה ונוחה ליוזרים, בעצם לייתר את ה-VPN. והדבר האחרון שאני רוצה באמת לציין, זה כשיש שימוש ב-VPN, ברגע שיש חיבור, זהו, היוזר או התוקף כבר בארגון, גמרנו. ברגע שאני משתמש ב-Identity Aware Proxy, כל סשן, כל תקשורת עובר אותנטיקציה, עובר את כל השלבים של הווריפיקציה הזה, וזה בעצם נותן לי את כל המטריה הזאת שאנחנו קוראים לה Zero Trust. כשאמרת VPN, ליאור ניהל את התשתיות של בנק ישראל, הוא הלך אחורה, VPN. מכירים. אז דיברנו על Zero Trust ודיברנו על קבלים פיזיים ושרתים. אסף, מה לגבי כל מה שקשור להבטחת המידע בפס? מעולה.
אז באמת באופן כללי, עוד רגע לפני מה הספציפי בתוך הפלטפורם איזה סרוויס, אז גוגל מצפינה הכל בתור ברירת מחדל. זאת אומרת, by default אנחנו מצפינים מידע גם במנוחה וגם בשינוע, שגם הלקוחות יכולים להביא אפילו את מפתחות ההצפנה, תכף ניגע בזה. אבל עוד יכולת מאוד מאוד מדליקה, שנקראת Confidential Computing. בעצם גוגל הלכה למהלך אסטרטגי עם AMD, כאשר מעבדים שנקראים AMD EPIC לצורך העניין, יודעים לייצר Inferal Keys, למעשה הם מייצרים את אותו מפתח הצפנה, שמצפין את המידע תוך כדי שימוש, את המידע בעצם בזיכרון, דרך מערכת הווירטואליזציה, ככה שכל פעם, אפילו אם מישהו יעשה memory dump לאפליקציה, תוקף, יעשה memory dump, איך שהוא הגיע למכונה עצמה, הוא עושה memory dump, לא יכול לעשות שום דבר עם המידע עצמו, כי גם הוא יהיה מוצפן. מצפן לא ידוע לאף אחד, לא ידוע לא ל-AMD ולא לגוגל, כי הוא בעצם כל פעם מייצר כזה מפתח, וזה היכולת מאוד מאוד מעניינת של לא רק במנוחה ובשינוע, אלא גם ברמת אפליקטיבית, ברמה של אפליקציה שרצה. ולמה זה מעניין? כי באמת התחלנו את זה בעולם של Infrastructure as a Service, למעשה אמרנו בצ'קבוקס אחד אתה מפעיל פתאום Confidential Compute על VM בענן, מה שאנחנו קוראים לו Google Compute Engine, GCE, אבל אנחנו עכשיו מאמצים את זה לעולם הפס, זאת אומרת בעולם הפס עצמו היום, עדיין אפשר לקרוא לזה IaaS, אבל אפשר גם לקרוא לזה פס, בעולם של Google Kubernetes Engine, זאת אומרת Kubernetes Cluster מנוהל, היום אפשר להפעיל שוב באותו צ'קבוקס Confidential Computing, אז זאת אומרת שוב, המידע יהיה גם מוצפן במנוחה שינוע ובזמן ריצה, ואנחנו לאט לאט מאמצים את זה לעוד ועוד רכיבי פס אצלנו בפורטפוליו של Google Cloud Platform. סתם כדי לסבר את האוזן, אז כבר אפשרנו את זה עכשיו גם עבור DataProc. DataProc זה השכבת הדופ וספארק שלנו המנוהלת, אז גם שם אפשר כבר להשתמש ב-Confidential Computing. אבל חזרה לרכיבי הפס, מה אפשר לעשות היום עד שיהיה אפשר גם לעשות Confidential Computing על עוד רכיבי פס, אז אם נסתכל לדוגמה על דאטאבייסים מנוהלים, כמו Cloud SQL או BigQuery, שזה ה-Serverless Data Warehouse שלנו, ועוד ועוד, אז גם שם אפשר או לתת לגוגל לנהל את המפתחות למנוחה למשל, או הלקוח יכול להביא את מפתחות ההצפנה, לנהל את מפתחות ההצפנה, או להביא את מפתחות ההצפנה משלו, זה נקרא CMEC ו-CSEC, Customer Managed Encryption Keys ו-Customer Supplied Encryption Keys, ולקוחות עוד יותר פרנואידים, אנחנו יודעים שיש כאלה, כחלק מנימבוס הם יוכלו להביא לדאטה סנטר לידינו, ליד הריג'ן, מה שנקרא את ה-Hardware Encryption Keys שלהם, מה שהז'רגון זה בעצם Bring Your Own HSM. אז למעשה גם ברמה אפילו גרנולרית מאוד, אם נסתכל על BigQuery, ברמה של טבלה ספציפית, כל טבלה יכולה להיות עם Customer Supplied Encryption Key שונה לחלוטין, וכו' וכו', אז גם את האלמנטים של ההצפנה ברמות של Platform as a Service, גם אותם אנחנו מביאים, ורק עוד ממש מילה אחרונה בנושא הזה של PaaS ו-APIs, אז אנחנו מאפשרים גם משהו שנקרא Private APIs. זאת אומרת, דיברנו קודם על הרשת הפנימית הזו, של בין האתר הלקוח לרשת העננית, הגוגלית, הוא יכול בקונפיגורציה אחת להגיד Private APIs, זאת אומרת שאותם APIs שהם כביכול, אתה אומר, public, ואם גנבתי לך את ה-credentials, אתה מצפה שאני יכול לפנות אליהם חיצונית, אז כשאני מפעיל את ה-Private API, אי אפשר יהיה לגשת לאותם API אם אני לא בא מהרשת הפנימית. אז עוד מנגנון הבטחה שמאפשר גם שירות בפס, כי בלי נגיעה, מה שנקרא ברשת או בלי נגיעה או בלי רגל ברשת החיצונית האינטרנטית. מעניין מאוד. הנושא של Confidential Computing הוא נושא מרתק. בדיוק היום יצא פודקאסט שהקלטנו בפודקאסט אחר, אבל אני חושב שזה יתפוס יותר ויותר משמעות בחיי היום-יום של כל הארגונים וכל החברות. וזהו, אולי שאלה אחרונה, בשבילך ניר, אני יושב היום בכמה צוותי CCOE, גם משרדי ממשלה וגם בצבא,
והנושא הכי חשוב, הכי חשוב, הכי חשוב, זה הבטחת מידע. איך בעצם אנחנו יודעים כאילו שאנחנו מספיק מאובטחים מצד אחד, ומה אנחנו צריכים לעשות כדי לעמוד בהבטחת מידע הכי גבוהה שנוכל. מגניב. אז שוב, זה, כמו שאתה ציינת, זה משהו שמעסיק את הלקוחות שלנו ספציפית במגזר הציבורי, מאוד מאוד מאוד, חותנים לזה המון המון דגש. אני אתחיל בזה שלא הרבה תופסים את גוגל כחברת סקיורטי, אבל גוגל היא חברת סקיורטי מאוד מאוד גדולה, גם ברמת ההשקעה שלה בהבטחת מידע, וגם בצורה שבה אנחנו מתייחסים לכל דבר שאנחנו בונים. הסקיורטי היא בפריוריטי 1, וזה בא לידי ביטוי בהמון המון דברים, אנחנו בונים את זה בסקיורטי סטייט אוף מיינד. אז אם אני אגנוב קצת ממה שאסף דיבר עליו, של להבטח את הדאטה עצמו בצורה מאוד מאוד רחבה, יש לכם קשת מאוד מאוד רחבה של איך אתם רוצים להצפין את המידע, דאטה שלכם, אתם יכולים להצפין אותו עם איזה מפתחות שאתם רוצים, אבל אני אקח את זה שלב אחד קדימה, ואני אדבר איתכם על הכלים בעצם שגוגל נותנת לכל הלקוחות בשביל לנהל את כל הדבר הזה. אז זה יתחיל ב-Security Command Center, שזה בעצם מוצר שיושב על GCP, ה-Google Cloud Platform, ונותן לי פוסטשר, נותן לי יציבה של כל מה שקיים לי בתוך הארגון שלי, בתוך האורגניזיישן שלי, שרץ בענן. מה זה כל מה שקיים ברמה הבטחתית? זה אם יש לי בקטים שפתוחים החוצה ואני לא רוצה שיראו את זה, אני אקבל על זה התראות. ואם יש לי פריבילגיות של יוזרים מסוימים, שאני לא רוצה לתת להם את הפריבילגיות האלה, או יש לי איזשהו סוג של privilege crypt כזה, דברים כאלה יוצפו לי בתוך ה-Security Command Center, וכמובן שאני יכול להגדיר שם את ה-compliance שאני רוצה לעמוד בו, בשביל לקבל התראות נוספות על ההתראות הדפולטיות שיש שם, ויש המון המון כלים בתוך הדבר הזה, בתוך ה-posture, security posture שיש לי בתוך הענן, בשביל לאפשר לי להבין מה קורה, ולקבל התראות ולנטר את מה שקורה. אבל חוץ מזה, שימו לב מה קרה בחצי שנה האחרונה, לא יודע אם אתם פה יושבים על, על העיתונות, אבל בחצי שנה האחרונה רכשנו שתי חברות חדשות, את Simplify הישראלית, שהם עושים מוצר שהוא SOAR, Security Orchestration Automation and Response, שזה בעצם כלי לסוק, מוצר מדהים וחבר'ה עוד יותר מדהימים, באמת, עשיתי איתם כמה שיחות, באמת ממש ממש מדהים, ובנוסף לזה לפני מספר שבועות, גוגל רכשה את מנדיאנט. מנדיאנט זה חברה ענקית, זה חברה מטורפת, ואני כל כך שמח שהם הצטרפו אלינו, כי כל הידע הזה וכל הדברים שהם עושים, עכשיו הם יהיו נגישים לי בתור customer engineer שבא ללקוחות ורוצה לתת להם את תמונת הבטחת מידע הכי גדולה בעולם. אני אקח צעד עוד יותר אחורה, לפני 6 או 7 שנים רכשנו את חברת קרוניקל. קרוניקל זה מוצר SIEM, Security Event Incident Management, שאם אתם מסתכלים על שלושת הרכישות האלה, זה נותן סוג של מטריה או תמונה ככלי לסוק, וזה רק מכווין ומראה כמה אנחנו משקיעים בסקיורטי, וזה ילך ויגדל, ואני רואה את זה ואני מרגיש את זה, כי אני יודע שאחד, זה חשוב מאוד ללקוחות שלנו, ושתיים, זה חשוב מאוד לגוגל. למה זה חשוב מאוד לגוגל? תחשבו על כל המוצרים של גוגל, שהם לא גוגל קלאוד, יוטיוב, על מפס, וכל הדברים האלה. כל הדבר הזה רץ בסופו של דבר על התשתית של גוגל קלאוד. אם אנחנו לא נגן על עצמנו בצורה הכי טובה בעולם, אז הלקוחות שלנו יקומו ויצביעו ברגליים. וזה ממש פשוט ככה. אנחנו שמים דגש על סקיורטי בצורה שהיא לא משתמעת לשתי פנים, ואותי אישית זה מאוד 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 מעניין, אני מאוד אוהב סקיורטי. לא שמנו לב. וזהו, וככה אנחנו בעצם נותנים ללקוחות שלנו את הכלים, בשביל להגן על האפליקציות שלהם, על הפרויקטים שלהם בענן, על הדאטה שלהם בענן, וממשיכים משם. מעולה, אז קודם כל אני רוצה להודות לכם, ניר ואסף, היה דיון מעניין, וניר, אתה גם תתארח ב-Security Day IL של Israel Clouds, ברביעי לרביעי, מוזמנים לבוא ולראות את השיחה שלך, את ההרצאה שלך,
ורק אולי ככה לנסות לסגור, ליאור, את העניין, אנחנו מדברים הרבה על ענן, מדברים הרבה על, על נימבוס ועל מולטי קלאוד, וזה מה שבעצם עשה נימבוס, שם את, את האפשרות לבוא וללכת לעולם של הענן מהר ובצורה חכמה ויעילה, וזה בעצם התפקיד שלנו בסוף, לעזור אני מסכים איתך לגמרי, נימבוס אני חושב הוא תחילתה של מהפכה, והוא יביא את הבשורה של העננים למדינה ולמגזר הממשלתי, עם הדאטה סנטרים שהם צריכים לבנות פה בארץ, אני חושב שזה יזניק את המדינה קדימה כמה צעדים. זה בשורה אדירה. אנחנו תמימי דעים. אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד מה שליאור אמר, המשוכה הכי גדולה, בכלל במגזר הציבורי בפרט, זה עולם הסקיורטי, במעבר לענן. כלומר, שעושים את המעבר לענן, את המיגרציה לענן, המשוכה הכי גדולה היא באמת הסקיורטי. ופרויקט נימבוס נתן בוסט מאוד מאוד גדול לכל מיני ארגונים ממשלתיים וציבוריים, נתן להם סוג של אור ירוק, חבר'ה, אפשר, חבר'ה, המדינה מאפשרת לכם ודוחפת אתכם לשם, וזה מדהים בעיניי, והולך להיות פה פיצוץ של הדבר הזה, וזה מאוד מאוד יפה. ולא לשכוח את הרביל הרביעי, סקיורטי די אייל. קשה לשכוח, רביל הרביעי 2, זה כאילו יצא ממש... כולנו נהיה שם. מעולה. יאללה, תודה רבה לכולם, וגם ליאור, אתה תהיה שם, נכון, בפאנל. תודה רבה לכולם, ועד הפרק הבא. ביי ביי.